ידיים למעלה, בשקט. לאשר את הידיים ולנסות לגעת בשמיים. ועוד פעם ולשים את הידיים בצד. ועכשיו עוד פעם לנשום עם האף. ולשאוף עם הפה. ואז ידיים למטה. בשקט, יושבים על הברכיים, ואז אנחנו עושים פוז כמו חתול. על הרגליים, על הברכיים, לא על הבטן, על הברכיים. כן, כל הכבוד, לא על הבטן, על הברכיים. כל הכבוד, על הברכיים, ילדים על הברכיים.